יפי, אני אהיה לצל חולף בזנותיכם. לסוד נסתר, היו שלום, אני חייתי ביניכם. כמו צמח בר. מיגל? הוא הבוס שלכם, הוא זה שיחרר אתכם לפחות בניגוד לתוכם. שחרר אותו, הורג אותו! הם תפרו לאח שלי תיק. הם הפלילו אותו. מה? על מה אתה מדבר? הבוס שהם הסגירו, שדרדר אותם עלה כשהרס להם את החיים, הם סיפרו לסודרים שזה מיגל. חלו! די, עזוב אותם, אתה רוצה שלשבת גם מכה את כיפן, די! אנחנו נסתדר הכל אחר כך, ביחד, אוקיי? פסיכופת! אתה בכלל יודע לצייר באמת? מה זה, רנואר פרייר לידי? אני עוד לא גמרתי אתכם. די, בן. אתם מבינים מה זה? אתם עוד תשלמו על זה. ביוקר! אנחנו נשלם על זה? אנחנו! יש לי חדשות בשבילך. למה אנחנו יכולים לעשות את החיים של אח שלך בכלא למאוד מאוד קשים. נכון מאוד. תמלך על עם זה, רק תשמור את הפנים שלך אחורה. אל תתעסק איתנו. היא בן אדם מבוגר, הלו! איך שאומרים בצרפתית, דיר מלאק. בן... חכה, לאן אתה הולך? אל אח שלי! כשהכסף נשמר. בלי לך בבן אדם.